להחליט, ככה או ככה. ילדים לנשים יהודיות שנקלעו לקשרים מורכבים, מחולצים מדי שנה עם אמותיהם על ידי יד לאחים. יד לאחים עושים נפלאות. הם מצילים בנות ישראל, מי שעוזר להם, זה מציל נפשות בישראל. תחזקנה ידי כל מי שמסייע לגוף הנפלא והחשוב. עם ישראל לא משאיר אף יהודיה מאחור. קחו על עצמכם הצלת ילד אחד. התקשרו עכשיו, כוכבית 9234. כל תרומה יכולה להציל ילד, ילדה ואימא. יד לאחים, תזכרו את זה. כוכבית 9234.